התחילו לעוף כל מיני חלומות, לכבוש את העולם, אתה יודע, כל מיני דברים כאלה. ב-80. להיות די-ג'יי ולעשות תוכניות רדיו וכל זה מחזרה למקורות אצלי מאיפה שזה התחיל. אני זוכר מתי נסענו. בדיוק שישי ליוני 80. בדיוק. הייתי חברה של פורטיס, וגרנו כולם יחד עם ברי, סמי, פורטיס ואני, שכרנו דירה יחד. היינו נורא מסכנים שהגענו לאמסטרדם. אני אף פעם לא שרתי לפני זה, לא להקלטות, בכל פנים. מלכה לא נגנה, לא היה לנו מתופף. הוא באמת היה מתופף מתחיל, ואז הוא היה עושה טעויות, הוא תצ'ק, הוא היה נותן לפעמים לא בזמן. קמים חבר'ה ישראלים ואומרים, אנחנו ניסע לאנגליה ונסע להקה כמו באנגליה, אתה מבין? טוב, יש כאלה שישנאו אותי עכשיו, יש כאלה שאוהבו אותי עכשיו, משמיע את המוסיקה הזאת, אבל מה, כאן רשת ג' אנחנו משמיעים את כל מה שהולך בעולם, אנחנו מחכים, אנחנו חכיינים מלידה כאן ברשת ג'. את התקופה כזאת שאפשר, שהיה כזה do it yourself, שכל אחד... היה יכול לעשות דברים היום, דברים שקשים היום כאן, הרבה יותר לעשות. אני חושב, בתקופה הזאת של הניו וייב, הפאנק, שאנשים יעזו לעשות דברים. This is my work. After the minimal complex stops, I had to start a new job. In the theater, there are like puppets with strings and there's people dancing in a very stupid way. בהופעות הדברים הלכו, השתכללו ותגובות נהיו חזקות יותר, בעיקר בצרפת. It was a sort of news sheet rock pool in the States that was quite influential for college radio and clubs. להקה בינלאומית, אין מה לעשות. Next one is real. Next one is real. Next one is real. Italy, France, Switzerland, Austria, Holland, Belgium, Japan was good also, and the States, but they never managed to play there. ברי העלה את הרעיון, וזה היה לנו רעיון מוצלח, כי באופן אירוני, זאת אומרת, חשבנו על עצמנו, גם בתור אימיגרנטים. Kulu man, we make music, we don't think we are from Israel, so we make a different music than European people or American people. For me, to make music, that's it. It's nothing connect with me. What I am or from where I am. When I come. קולין הגיע להפיק את מינימל קומפקט, ונדלק משהו ביניהם, בין לבין מלכה. אנגלי מצחיק עם מטריה. My name is Colin Newman, I come from England. אני הפלונטר. זה פלונטר למשל, אתה מבין? בוא נגיד שאני ומלכה חיינו בפלונטר הרבה שנים. It was totally spectacular. The way that Malcolm and I fell in love, I mean, completely. I mean, I will never experience that again. I mean, huge eruptions and bells ringing and birds singing and the whole thing. It was totally like... קולין הגיע, בדרך מסוימת הוא לקח את מלכה מפורטיס. פה כבר זה הגיע לשלבים להיכנס לחדר חזרות ולכתוב חומר, זה היה דבר בלתי נסבל כמעט. אותי זה הרגיז מאוד, ואני הייתי חבר של פורטיס. וזה הקצין את הדברים והביא לפרוק הלהקה בסופו של דבר. נסעתי מפה הכי ישראלי בעולם, וחזרתי הכי... נורא אהבתי שם, זה מן הרגשה של... זה
ואני, עד היום אני קורא לעצמי אאוטסיידר. השיר הבא נקרא אוטומליס, והוא של להקה מפעם שנקראה מינימל קומפקט. בוא הגענו פה איזה 15 שנה. פתאום הבנתי שיש פה עם מי לדבר, ושבכלל, אני יודע, אתה בנובמבר מסתובב ברחוב, יש שמש חורפית כזאת, וזה מה יותר טוב מזה, מי צריך את כל ה... מה אני צריך בעצם את כל הדבר הקרייריסטי הזה של אירופה? מינימל were quite unique in the history of popular music in that they were really the only Israeli band that counted in the wider scheme of things. I mean, you have groups that make it in Israel, and you have groups that make it in the rest of the world, and most of the groups in Israel are never ever going to make it in the rest of the world because what they do is too local. Sammy, Sammy, where are you? Hey, Sammy, be your dad. This is after Sammy. This is after Sammy, yeah. How old is he? He's 18 years already. 18 years? Yeah, 18 years. It's like the age of Minimal. Yeah.